נונצ'ה, עדין כמו נונצ'ה. חברים, אני פעם הייתי בדייט עם איזה מישהי שנראתה פצצה. היה בינינו נר, מסעדה רומנטית כזאת. אני קרצתי לנר שהיה בינינו והלהבה נכבטה. שאלה אותי, וואו, איך עשית את זה? אמרתי למותק, אין לי מושג. אני קרץ, אין לי מושג. אולי בגלל שאני קצת. פונצ'ה, עדין כמו נוצ'ה. פונצ'ה, עדין כמו נוצ'ה. אוקיי, אז חבר'ה, אני יושב עם אשתי בבית, סבבה? יושב איתה, עושה לה מסאז', מה זה מסאז'? קורע אותה, קורע את אשתי, שובר, דורך על אשתי, על הגב שלה, לא, היא לא ידעה שאני שם אפילו. פונצ'ה, עדין כמו נוצ'ה. סימסה לי באמצע, איפה אתה? פונצ'ה, עדין כמו נוצ'ה. יש עליי זבוב אחי, אני עדין, אני לא יהרוג אותו, תקשיבו. פעם נתנו לי לפתוח כספת כזאת, הזבוב הזה לא רג אותי, אני יהרוג אותו. אם הייתי קצת פחות עדין, אז אולי הייתי אומר לו, תקשיב, בבקשה תלך, בבקשה, אני מנסה לה... אבל אני לא, אני עדין כמו נוצ'ה, אני לא יכול לפגוע, אני יהרוג אותך, אני יהרוג אותך. מה אני אגיד, זבוב, אתה לקחת לי את כל ארבעת התיבות המוזיקליות, אתה יודע מה אחי? הפזמון מתקרב, זבוביקו. פונצ'ה, עדין כמו נוצ'ה. פונצ'ה, עדין כמו נוצ'ה. ספר לי על הילדות שלך, אחי. אז יום אחד אני נוסע עם החבר'ה המגניבים של השכבה, אוקיי? קיצור, הם מקפיצים אותי הביתה, ואני ככה... עם גיל? כן, גיל היה שם. יפה. בקיצור, אז אני נוסע עם כל החבר'ה המגניבים. באמת עם גיל? כן, אחי. מצוין, ספר את הסיפור. אוקיי, בקיצור, אז אני וגיל וכל החבר'ה המגניבים... עם גיל היה שם? כן, אחי. עם גיל היה שם? כן, גם יתוש היה שם. אני שם לב, עד הסוף השיר הוא יהיה איתך. עד סוף השיר הוא יהיה איתך. בקיצור, אז אני והחבר'ה המגניבים נוסעים, אחד תופס אותי באמצע הנסיעה, זורק אותי מהחלון. רגע, שנייה לפני שהמוח שלי מתפזר על הרצפה, אני מסתובב באמצע האוויר, אומר להם, חבר'ה, מה, תודה שהקפצת, היה ממש כיף, אני, מה, מחר בבית ספר, אני אחד ממכם עכשיו, נכון? מה? פונצ'ה, עדין כמו נוצ'ה. בכיף. פונצ'ה, עדין כמו נוצ'ה. תשמע. מה אתם מציעים שאני אעשה עם הזבוב הזה? נראה לי הוא בתוכי.